ועכשיו שטח בי, נדלן ביהודה ושומרון. ממש לא מה שחשבתם. בהגשת מרב מילר, זאב אפשטיין ואייל תורג'מן. אני אוהבת את האות שלנו, עושה כזה ככה מאיר, נכון? עושה שמח בלב. מה העניינים, זאב, אייל? וואי, חיים טובים ממש. וואלה. כן? תסבירו, אין תלונות, לא קורה שום דבר. לא, אנחנו פה בבועה שלנו, אפשר לדבר על... על כל מיני דברים, אתם יודעים, אני מרגישה שמי שככה מצטרף אלינו פתאום נופל דווקא על הפרק הזה, אז יש לכם איזה חוב אליי, מהפרק שדיברנו על יישובים מעורבים, על יישובים לחילונים בלבד, לדתיים בלבד, עם אולי איזה מודל, איזשהו באמת חיים של דו-קיום, ואז דיברנו על ועדות קבלה. אני לא זוכרת מתי פעם אחרונה בחיים שלי עמדתי בפני ועדת קבלה, בצבא אולי, לא יודעת, אולי ברשות השידור, לא זוכרת, באמת זה היה ממש מזמן. מעמד לא פשוט, אבל מה שאותי טריד מאז שהקלטנו את הפרק הקודם, זה שאני נפסלת על הסף. זה באמת, לא קרה לי בזמן ככה. זה לא על הסף. למרות שכן, האמת היא שבהמון המון יישובים קהילתיים במדינת ישראל, משפחה שנקרא לה שהיא לא, מה זה נורמטיבית היום כבר? נראה לי משפחה שההורים גרושים זה משפחה נורמטיבית, כאילו. עוד מעט זה יהיה אפילו יותר נורמטיבי מ... אבל יישובים קהילתיים, יש בהם איזה משהו כזה שבמראה ראשון הוא נורא מקומם, כי הוא רוצה אנשים כאילו מאיזה קטלוג מאוד מדויק, שיש אבא ואימא, ושיש ילדים, ושהילדים צעירים, ולא מבוגרים מדי, כי גם אם מגיע זוג מבוגר, אז רגע, שלו... נעשה סדר, אני שאלתי אתכם לגביי, שאני... גרושה עם שני ילדים די צעירים, כלומר חטיבת ביניים, מסיים יסודי, לא, לא יודעת, זה נחשב קטן, גדול, אני כבר בלחץ מהמיונים. קודם רב, אני חייב להרגיע אותך שאני ככה סורק בראש, מרבית היישובים המעורבים והחילונים בדף שומרון יקבלו אותך, אני כבר אומר לך. עם הסטטוס כן, המשפחתי הלא... ואם את רוצה, אני מוכן... אני מוכן נכון, חוץ מממש מקומות קטנים שהם ממש בחרדות על עצמם... לא, ספציפית מרב, אני אומר לך מרבית. גם הקטנים יקבלו אותם. נכון, כן, אנחנו נורא נחמדים, או כי יש לי קשרים איתכם ואתם תדאגו לי. את עוברת, את עוברת ועדת קליטה. אבל מה, החלום... לא, אני אגיד לך, מפחדים באמת מהגרושה ששואלת, רגע, שאני מסיימת פה, איפה זה הרווחה להירשם? נורא מפחדים מזה. בהיבט הזה כן, שאולי אני לא מקלקלת את בדיוק, עצמי לבד? מזה מפחדים. עכשיו אני אומר, באיזשהו מקום צריך להבין שזה לא נובע מרוע. זה מקומות כאלה, זה כמו אמר צבא, זה בדיוק כמו בצבא. אם אתה לא בכושר מספיק טוב, אתה לא מספיק חזק מנטלית, אתה לא יכול להיות ביחידה מסוימת, כי צריך להיות יותר חזק מנטלית. בסוף יישובים קהילתיים, בטח שהם בפריפריה, דורשים ממך יותר מודעות חברתית, להיות יותר חזק מנטלית. אז גבר גרוש... התקבל לא, לפניי? לא, ממש לא. גבר גרוש התקבל אחרי אישה גרושה, לפי דעתי. כאילו, זה לא קשור לזה. זה קשור אבל לזה... אבל מה, החלום הוא לקבל משפחות... הרי אתם יודעים, יכולים לקבל משפחה של זוג צעיר מקסים, עם שניים, שלושה ילדים, וכלב, ועונים על כל הקריטריונים האלה. ואז חלילה התגרשו. נכון, זה קורה הרבה לא, פעמים. זה לא, אין פה זה ביטחונות. זה קורה, ברור שאין כן? ביטחונות. לא, הנקודה היא שבסוף זה דברים קורות, מתחילים לדבר הכי טכני. שאני אומר לך, זה בכלל לא קשור גם לגרושים. זה קשור לזה שבסוף צריך לפתוח גן ילדים. אם אין 10 ילדים ביישוב, אין גן ילדים. אז אם אני אקבל זוג מבוגרים שהילד הקטן שלהם בצבא, אז לא יהיה גן ילדים. אז אתה צריך... אז גם כאילו, הם ככה ישקלו נכון, שנית? כן, זה לא נובע משיק... זה לא, לחלוטין זה לא משהו שהוא גזענות או איזה משהו אליטיסטי. זה משהו טכני שכדי לקיים את האורגנים הזה, את האורגניזם הזה שקוראים לו יישוב קהילתי, אתה צריך ילדים, אתה צריך משפחות, שמעוניינות ב... עם איזה חוסן פנימי כאילו יותר הזה. גם חוסן וגם שמעוניינות בפעילות. סתם, מאופן טבעי, משפחה נגיד שבאה הגרושה, חצי מהזמן בחופש ובסופי שבוע, הילדים לא נמצאים אצל אבא שלהם. אז כאילו זה יש פחות ילדים ביישוב. ברמה הטכנית, אני אומר לך, זה לא נובע חלילה מרוע. זאת אומרת, זה לא מודל כזה שיהיה יישוב לפי הספר של משפחות כאלה כמו בספרים, אלא לחזק את היישוב. ביישובים קהילתיים שיש בהם 400 משפחות, את באה וקונה בית, את לא עוברת שום ועדת קהילתית, אפשר שום כלום. כי היישוב הוא כבר, הוא גדול, הוא חזק, הוא חסון. הדבר הזה, הוא קורה ביישובים קטנים. טוב, אז תכף נדבר על... כמה שיותר קטן, הם יותר בררנים ויותר חרדתיים על אז. טוב, תכף נדבר רגע על לחזק יישובים באמת קטנים או פחות מתפתחים. אז לא נדבר רגע על הגיל של הילדים, כי אתה אומר, זה לא איזושהי הדרה, אלא זה ככה לשמור על חוזק של יישוב, אבל בוא נדבר על צביון.
יש יישובים חילוניים שלא יקבלו מישהו שהוא דתי, או להפך? חד משמעית, והרבה פעמים הם ממש, ממש חזקים על הדבר הזה, פשוט שום, שום סיומן או חצי דתי, רבע דתי, אפילו מישהו שהוא בלי כיפה שאולי שומר חלק, לא מקבלים כלום. באמת, ממש... אתה רוצה להגיד לישראל 2024, כן. יישובים חילוניים לא יקבלו אדם עם אורח חיים דתי, לייט אפילו. אפילו לא מסורתי, כן. באמת? באמת. זה לא חוקי נדמה לי, נכון? זה לא חוקי, אבל הם פחדים על הצביון שלהם, ובעיניי זה... זה בסדר בעיניי, שוב, כי הם יושבים חילוניים שרוצים לשמור על הצוויון החילוני, וטוב שכך, טוב שיהיו יישובים חילוניים גם. הפרדוקס פה הכי משעשע בעיניי, זה הייתה לי כבר כמה פעמים להיות ביחד עם ועדת קליטה, שמחליטה לא לקבל מישהו. כמעט בכל המקרים, זה שאתה לא מקבל, והוא מתלונן שמבחינה חוקית, אתם לא, אסור לך לעשות דבר כזה, אתה אומר, וואלה, מזל שלא קיבלנו אותו. וזה, אוקיי, הוא לא וזה מתאים שאתה לנו. לא מקבל אותו, והוא אומר, וואלה, לא רוצה, לא צריך, אתה כזה, יש לך second thoughts, אתה אומר, וואי, בנה, אולי טעינו פה, אולי פספסנו איתו, כי הוא... הוא כאילו, אני קולט שהוא אומר, חביבי, זה ווין ווין, אם אתה לא רוצה אותי, אני לא רוצה אותך, תתקדם. נכון. ואני באמת חושב שזה הסיפור פה. הרבה פעמים אני ראיתי שדווקא שאתה לא מקבל מישהו, אתה מוציא, דווקא אתה קולט, אתה אומר, וואלה, הבן אדם הזה, הוא לא בנוי ליישוב קהילתי, יישוב קהילתי, לא כל אחד בנוי ליישוב קהילתי. אתה כאילו, אתה צריך, זה דורש ממך הרבה יותר מודעות לסביבה, ממה שדורש מאדם שגר בעיר. אדם שגר בעיר יכול לחיות את חייו. וזה לא קשור יושו. כן, כי אתה לא מחויב לא להזיק. הנושא הזה הוא אותו דבר גם בגליל ובנגב. יש יישובים קהילתיים קטנים שיש שם ועדות קבלה. יש חוק של ועדות קבלה. אבל גם לא יקבלו חילוני ליישוב דתי ו... אותו דבר בדיוק. זה לא בדיוק, בוא נאמר ככה, החוק לא מרשה פורמלית לעשות אפליה לפי דת, גזע וכו' וכו'. אבל בפועל מחפשים מישהו שהוא דומה לך, וזה הולך לשני הכיוונים אותו דבר. אז זהו, זה מה שרציתי שואל, כי אמרת, אם יש סממן דתי, חצי דתי, הוא לא יתקבל ליישוב חילוני, יישובים דתיים לא יקלטו חילוני לא. שאולי רוצה ככה... מעניין שוב, אבל באמת תלוי, מה... תלוי מה הרמה של ה... יש יישובים שהם ממש חרדתיים על הצביון, ויש יישובים שהם המנעד הרבה יותר רחב. כי זה חרדה לצביון? זה כאילו, זה מייצר בלגן. זה מייצר בלגן, סתם הדבר הפשוט, רוב היישובים הדתיים, מה שלא קורה בערים, זה קורה רק בבני ברק, באלעד, ואזורים בירושלים. אין כניסה של רכבים בשבת. אחד הדברים, זה בא ליישובים דתיים ביום שישי אחר הצהריים, אתה רואה טור של רכבים של הילדים הדתלשים שבאו להורים שבת, חונה בחוץ, כי הם נכנסים ברגל להורים, ובערב נוסעים חזרה לתל אביב, או איפה שהם לא גרים. וברגע שבא מישהו כזה חילוני, יש יישובים שהם ענקיים, זה כמה קילומטרים, אתה צריך ללכת בשביל להגיע לבית שלך. אתה צריך לפתוח, זה כאילו, זה נורא נורא מסבך. זאת אומרת, בעצם מי שדתי לא ילך ליישוב שהוא חילוני מובהק, ורוב הסיכויים שחילוני מובהק לא ילך ליישוב דתי, אלא אם כן זה מעורבים שכבר דיברנו פה לא אחת, אבל הסיבה היא לשמור על הצביון, נכון? באמת להחזיק את היישוב חזק. נכון. יותר שיסגשג, שיפרח. עכשיו אני רוצה לשאול אתכם, מה קורה אם זה לא מצליח? אם יש יישוב שהוא נגיד מזדקן, או... לא באים יותר אנשים. אני לא יודעת למה. אתם מכירים את השטח יותר טוב ממני, תגידו לי אתם. באמת בפריפריה, ביישובים בטיפה יותר בעומק השטח, לפעמים יש מקומות שיש להם בעיות דמוגרפיות, שהיישוב מזדקן ולא באים אנשים חדשים, וזה מייצר בעיה מאוד גדולה. הגן ילדים נסגר, ואפילו אותם הזוגות הבודדים שכן נמצאים, גם לא יכולים לחיות שם, כי אין גן ילדים, וזה מין... אז הם צריכים לעזוב. וזה, כן, זה ייצר מעגל רע. לגמרי, זה... איך יש תמיד את השיר הזה של אריק איינשטיין עם יואל משה סלומון, שהוא מגיע לביצות של פתח תקווה, ואין ציפורים. ציפורים אינן שרות, כן. וממש צחוק הילדים בגני השעשועים, זה הציפורים של היישובים הקהילתיים. זה החי. שמפסיק להיות צחוק ילדים, אתה מבין שהיישוב הוא נמצא בבעיה, הוא סוג של, הוא בסכנת קיום עמוקה מבחינה אנושית, חברתית. אז זה לא הזמן להקים דווקא שם עכשיו, ולהצעיר את היישוב ולהביא קהל חדש? איך עושים את זה? זה העבודה שלכם. זה מה שאנחנו עושים, אבל כן. מושב נעמה, אני חושב שזה אחת הדוגמאות הכי חזקות שלנו. אנחנו גם מושב נעמה, 30 משפחות מבוגרות,
עם קצת ילדים שחזרו. מי שלא מכיר איפה זה, ככה תמקם זה אותנו על המפה. על כביש 90, הכביש הולך מים המלח לטבריה, בתחילת הכביש, מצד ימין. קרוב לירושלים יחסית. ובאמת, לא היה שם אפילו גן ילדים, כי היו מעט מאוד ילדים, הם נסעו לאיזה יישוב ליד, ובמשך, בכמה שנים שם, הבאנו שם איזה 30 משפחות צעירות, ונפתח גם מעון וגם גן ילדים, וחזר הבית ספר וכל מיני שסעות, ויום עצמאות, חגים, ופתאום, וזה היה מדהים, כשאחד הוותיקים של היישוב, עינון, התקשר אליי, אומר לי, תקשיב, זה היה פה איזה 15 שנה שלא היה, לא היה את הצחוק של הילדים, כאילו אתה הולך בארבע בצהריים בגן שעשועים ויש לך שקט, מקסים. ופתאום זה חוזר. אז אני אומר, זה דוגמה אחת, כאילו, שמבחינתי היא הכי מוצלחת, כי יש דוגמאות שניות שאת נגעת בזה, וזה קורה ביישובים האלה, שאתה מחליף את הציוויון של המקום, מחליפים אוכלוסייה. היום ביהודה ושומרון, רוב הפעמים מה שקורה זה שבמקומות שהם חילונים, שהם די כזה דאחו לתוך עצמם, הגיעו גרעינים דתיים, והם הרימו את המקום. הם כאילו מגיעים כבר איזה 10-12 משפחות על ההתחלה, וכל שנה מצטרפים עוד איזה 4-5, תוך 5 שנים הם נהיים רוב המקום. יש שם סטטיסטית, יש יותר ילדים במשפחות האלה. חד משמעית. הם גם מגיעים חבר'ה צעירים. אגב, הם גם מגיעים למרכזי הערים ביפו, בלוד, ברמלה, בכל מיני מקומות כאלה, הגרעינים הדתיים האלה. אני באופן אישי לא חסיד נילב שלהם בכלל, כי יש בהם משהו, הם כאילו, זה חבר'ה במשימה, שאני אומר בעומק, למה זה גורם לי להתכווץ? כי הם באים לתת ולא באים לקבל. כלומר? הם באים כאילו לתת את הציוויון שלהם, את האופי שלהם, את האג'נדה שלהם, והם לא באים להגיד, רגע, הצד השני פה גם מביא איזו תפיסת עולם, שיכולה להשפיע עליי גם לטובה. הם כל כך סגורים על עצמם, שהם משקפים איזה משהו שלם ומלא. אז יתרת החילונים יעזבו גם. לא רק שהם יעזבו גם היישוב יהפוך להיות מאוד משעמם. מבחינה, בסוף אני מרגיש כאילו שיש בזה איזה חוסר הקשבה, ויש בזה יוערה שאני תמיד, אני גם פחות מתחבר לזה. אני חושב שברגע שבאים חבר'ה ואומרים, זה הציוויון של המקום, באנו לשמר אותו. במושב יפית זה לגמרי קורה. יפית? כן, במושב יפית זה לגמרי, הדתיים שבאו נלחמים על החילונים יותר מהחילונים. הם כאילו, ואז זה דבר מדהים, כי הצד השני הוא קולט שאתה לא באת לשבת לו על הראש, אתה באת לעזור, ובאת גם לפתוח את החיים שלך על איזה משהו חדש. ולא לחנך את הצד השני. בדיוק. אבל אתם אומרים, בעצם אם אתם רוצים להחיות יישוב, אם אני מבינה אתכם נכון, אז אתם מבינים, גרעין דתי, הם הכוח המחיה, נקרא לזה? לא, אנחנו מביאים תמיד את הגרעין שתואם את היישוב, בשביל זה קוראים לנו, כי אנחנו ביכולות השיווקיות שלנו כן מביאים את ה... אנחנו ליישוב חילוני נביא אנשים חילונים, אבל אבל הדתיים יותר נרתמים, נקרא לזה? אבל היו תהליכים ביישובים אחרים שבאו, שבלעדינו לצורך העניין, שהיה איזשהו תהליך שקרה מעצמו, שהגיע גרעין דתי וסוג של שינה את הצביון של היישוב. והרבה יישובים היום מפחדים מהתהליך הזה. נכון. קשה להביא גם. חילונים? יותר קשה להביא חילונים, נגיד? להוציא חילונים מחדרה גדרה, קשה. שלא יספרו לך אחרת. לא רק ליהודה ושומרון. רחוק, מעבר להרי החושך. אני אומר לך, להוציא חילונים, אלא אם כן הם גדלו בפריפריה, נגיד, הדוגמה הכי טובה, מרבית היישובים, כל היישובים, לפי דעתי, יש מעט מאוד דתיים בערבה. זה מושבים וקיבוצים חילוניים, הכי חילוניים שיש. והם הצליחו לשמר את החקלאות שלהם, את האופי שלהם, את הגאווה שלהם. הילדים חזרו הביתה. מרבית התושבים הצעירים בערבה זה ילדים שהלכו לאיזה עשור בתל אביב, התחתנו וחזרו הביתה. וכאילו, ושם זה, הדבר הזה הוא עובד. אבל שהם, נגיד, עושים הרחבות, כבר ראיתי מושב חצבה, עכשיו מרחיבים, 50-60 מגרשים, מאוד קשה להם להביא משפחות חילוניות שלא קשורות לערבה. זה מאוד מאוד קשה. ודתיים, ככה מניסיון שלכם, זה לא עכשיו מחקר סטטיסטי. איפה בארץ שתשים מקרוון, את תביא יותר דתי. יותר קל. הם יבואו. אז יותר קל לגייס אותם. אני אגיד לך גם למה, כי תמיד אני ראיתי את זה. הדתי, הוא תמיד בא, הוא בודק איך החינוך, איך החבר'ה, יאללה, סבבה. החילוני, תמיד השאלה הראשונה שלו, יש פה עבודה בסביבה. הדאגה של הפרנסה היא כל כך חשובה לו. עכשיו, ברוב המקומות האלה אין עבודה. כאילו, העבודה, אתה ממציא אותה. אתה בא, אתה קודם כל עובר לגור, ואז אתה ממציא את העבודה. ובגלל זה אני חושב שלדתיים, וגם אני חושב שיש לדתיים היום, בדיוק מה שהיה למושבניקים והקיבוצניקים והנחלאים בשנות ה-80, 70, 60, יש להם איזה רצון כזה להתיישב
וכאילו... אידיאולוגיה. אבל זה לא רק אידיאולוגיה, זה גם תפיסת עולם. אל תאמין לשטות הזאת של האידיאולוגיה, אני אומר לך, זה בסוף באמת. אני אגיד לך, זה לא רק... אני אגיד לך, זה אהב, אני סתם, אני אומר בצחוק. בסוף זה בצו תרנגולת. זה אידיאולוגיה, אבל שהיא באה בול... זה נהיה סגנון חיים, נכון. היא באה בול לרצון שלך במרחבים, בטבע, בפשטות, ב... אבל זה כאילו כולנו רוצים. אז כן אולי אידיאולוגיה... אתה יודע מה, אני אשאל את זה אחרת. מי מתפתח יותר? מי ככה יש יישוב נגיד דתי, יישוב חילוני? מי ככה, לא יודעת, יותר... אני חושב שזה... מגלה סובלנות נגיד. כאילו, בא לך להגיד שהדתיים כי זה נראה, אבל זה לא מדויק. זה כל מקום יש... כאילו, הפעם פגשתי אישה מאוד חכמה מהחטיבה להתיישבות, שהיא ממונה מטעם המדינה על כל מה שקשור בהתיישבות בגליל, בנגב וביהודה ושומרון. מיכל סלוק, אתה לא יודע אם אתה מכיר אותה. אישה מיוחדת. והיא אמרה לי, תקשיב, ליישובים יש DNA. יש ליישובים DNA. אתה יכול לבוא למקום, יש לך קיבוץ מצד ימין, קיבוץ מצד שמאל, זה שני גרעיני נחל, אותם חבר'ה, אותו פרופיל סוציו-אקונומי שהקים, פה היה איזה מזל של 10-15 חבר'ה עם איזה תפיסת עולם ועם איזה מודעות, ופה היה חבר'ה שנתנו לכל מיני חסמים פסיכולוגיים, לקחת אותם לאיזה תחושת מסכנות, וזה DNA של שני מקומות שהוא שונה לחלוטין. ועכשיו הוא משפיע, שכבר יש פה 300-400 משפחות בכל מקום, אבל ה-DNA כאילו הוא תפס במקום, וזה נמשך לפה וזה נמשך לשם, כל אחד מקבל את הדומה לו, וזה מה שקורה. זה בדיוק אותו דבר גם בדף שרון. נראה לי שאנשים רוצים לגור עם אנשים יחסית דומים להם, אבל כמובן, גם בתל אביב יש שכונות יותר דתיות, ושכונות... גם אני לא תל אביבית קלאסית, אין באמת, זאת אומרת, יש DNA, אבל הוא כללי, תל אביב היא לא חילונית, ולא כולם גורשים, ולא כולם היפסטרים, ו... וואלה. הלו? תבואו לבקר פעם, תצאו מהבועה הזאת שנקראת. אני אגע שם. זה מבוא מיפו עם הקורקינט. אני צוחקת, אבל... בוא נדבר רגע על ועדת קבלה. קודם כל, דיברתם על סטטוס משפחתי. מה קורה עם מצב אקונומי? כמה זה פקטור? מה אומרת? גם, משתנה, יש ויש. דרך כלל, הוועדת קבלה של המצב האקונומי זה המחיר של הבית. כאילו, זה כבר מי שבא לקנות בית, זה הרבה פעמים כבר סוג של ועדת קבלה. כשאתה בא לקנות בית חדש, בהרחבה... בהמשך לדבריך, המקומות הקטנים שולחים לוועדה כלכלית. אתה צריך להראות את הפנסיות שלך, את המשכורת שלך, את יכולת ההחזר שלך, את זה שאתה לא הופך להיות נטל כלכלי על המקום, שאתה, יש לך פנסיה, יש לך, אתה חייב להוכיח את זה, אחרת לא נותנים לך להתקבל. אבל איך אני אפוך לנטל? נגיד שאני באה ואני לא מסודרת כלכלית. אם זה קיבוץ, זה יותר חזק, וגם אם זה מושב, הם רוצים לדעת. בסוף, בסוף זה מקומות שהערבות היא מאוד חזקה. ואם יש בן אדם שהוא במצוקה, יעזרו לך. יעזרו לו. עכשיו, יש להם כבר את אלה, יש להם כבר את אלה שכבר במצוקה. הם לא רוצים להגדיל את ה... כן, אמרנו, זה הכל נזיל. אז בוא נעשה רגע סימולציה. בוא ניתן טיפים לאנשים שרוצים לגור ביהודה ושומרון, שלא יודעים מה מתאים להם, מעורב או רק חילוני או דתי לייט. אז אני בא, שלום, נעים מאוד. מה שואלים? תנו לי ככה איזה עצת. בדרך כלל אנשים פשוט שמחפשים לגור במרחב הכפרי, מתחילים לנסוע לראות יישובים, וכשאתה מגיע ליישוב, אתה, נגיד, אתה אהבת בהתחלה, ואז אתה מגיע עוד פעם, ועוד פעם אתה מתחיל לקלוט, אתה מתחיל לדבר עם אנשים, אנשים בגן ילדים, אתה יודע, אנשים עושים בדיקה, ואז אתה מתחיל להרגיש את ה-DNA, ואתה מתחיל להרגיש אם זה טוב לך או לא. אפשטיין, אתה מכיר את המעבר שלי מהוד השרון לנוקדים? ספר לנו. אני, לא יודע אם אתה מכיר את זה, אני ישבתי עם אשתי איזה ערב אחד בבית בהוד השרון. אנחנו 8 או 9 שנים, כל חודש מאי כזה, אומרים, יאללה, עולים לגולן. היינו צריכים לגור בגולן. עולים לגולן, אנחנו בורחים מהדבר הזה. עכשיו, אנחנו עם השנים הפכנו להיות יותר מסורתיים, נקרא לזה. והבנו שניכם, ביחד. שנינו, היא דרך ימימה, ואני דרך רבי נחמן, כל אחד בדרכו. והבנו שרמת הגולן, שהיא אולטרה חילונית או דתית, הדרום דתי, הצפון חילוני, קיבוצים אולטרה חילוניים, הבנו שרמת הגולן פחות בשבילנו, כי אנחנו לא... והבנו שאנחנו צריכים יישוב שהוא מעורב. ואני גם קלטתי שסוציו-אקונומית כאילו פחות מתאים לי לגור בפרוסדור של ירושלים המערבי, שהוא נהיה מאוד מאוד מבחינתי עשיר, אליטיסטי, כאילו תן לי שם בית בחינם, אני לא מתקרב. וחיפשתי כאילו מקום כזה שהוא יותר סבבה, הבנתי שזה נמצא מזרחית לירושלים, ביהודה ושומרון, מה שנקרא גוש אדומים, שזה כפר אדומים, נופי פרט, אלון, כל היישובים שיורדים לכיוון ים המלח מירושלים, מזרח גוש עציון, שזה תקוע, נוקדים, כפר אלדן,
ועוד היה עוד יישוב אחד, קוראים לו רימונים, שהוא נמצא שם גם באזור הזה, ואז בבוקר עלינו על כביש 5, יום למחרת נסענו, עברנו בכל היישובים האלה, וממש אחד לפני האחרון בעצם היה נוקדים, ובאנו, ראינו, היה שם שני בתים להשכרה בכל היישוב, ראינו בית בצד המזרחי על שפת המדבר, וזה וככה, זה שלכם, תוך חודש ושבוע היינו בבית הזה. ואתם שם עזבנו, כבר... היינו שם 4 שנים, ואז אני כאילו מבחינתי, אני דווקא, אני מאנשים שמאוד אוהב לגור בדירות שכורות, פחות מעניינתי, אבל אז כאילו, ביישובים קהילתיים זה נורא קשה לגור בדירה שכורה, כי זה יותר קשה מבעיר, מזיזים אותך, ונגיד בעוד שרון גרתי 10 שנים בדירה שכורה. והתחלנו לחפש ולא מצאנו, והיה זה, יש איזה גבעה כזאת, קוראים לה שדה בועז, איפה שאני גר היום. אמרו לי, תקשיב, יש פה מגרש אחרון, אתה חייב לבוא לראות, וזה, אמרתי להם, אין, אשתי תל אביבית, היא לא תבוא לגור בגבעה, זה. אבל אז היום היינו לי, נכנסנו, היא ראתה, אמרה לי, יאללה. כן, נדלקה. נדלקה, עכשיו לכי תוציא אותה משם, אין לך סיכוי להוציא אותה משם. באמת? טוב, רגע, עברתם ועדת קבלה? עברנו 2 ועדות קבלה. באמת? גם לנוקדים, כן. וגם מכה ראשונה עברתם, או ככה שיחדתם את ה... אנחנו ממש טובים ועדות קבלה. אני אגיד לך, לא, בנוקדים זה היה להם מאוד מוזר, כי היינו, אנחנו לא נראים דתיים, אנחנו כאילו... אמרת, כי כיפה שקופה. אני עד היום, כאילו, בלי זה. ובאנו מאוד השרון, וזה היה כזה מוזר להם, הם רגילים לקבל חילונים, אבל בדרך כלל הם ירושלמים, יש להם איזו אוריינטציה. אנחנו באנו משום מקום, זה מאוד חריג שאתה בא משום מקום, ומתחיל הכל מחדש, ו... זה כאילו נגיד ברמת הגולן זה יותר מקובל, כל מי שבא הוא בא משום מקום, אבל ביהודה ושומרון זה אנשים שיש להם אוריינטציה, הם עוד נשארים בעבודה, נשארים באזור. אנחנו כאילו מאוד רצינו לעשות את השינוי, ובאמת היינו משפחה שהיה רק טבעי ללכת לרמת הגולן, ובגלל הרצונות שלנו לחיות באיזה ישראל שיותר ביחד, יותר מסורתית, יותר מכילה, אני לא רציתי מקום דתי, כאילו רציתי, בדיוק רציתי את הפורמט הזה של היישוב המעורב, מצאתי אותו... באופן בלעדי ביהודה ושומרון, כאילו, זאת אומרת, זה נמצא מאוד ביהודה ושומרון, כי כל המקומות אחרים, זה בדרך כלל זה רק בעיר, זה סביבה עירונית, היא סביבה מעורבת, כמו מודיעין, כן. וזה יש לך גם וגם מהכל, אבל ביישובים, יהודה ושומרון זה מאוד חזק. היה לך פעם שאמרת למישהו, עזוב, תוותר, אמר לך, אני רוצה לגור ב... לא יודעת, הזכרנו פה כל מיני יישובים, ואמרת לו, זה לא בשבילך. המון פעמים. על מה, לזה, איך ידעת להגיד כזה דבר? על רקע דתי, על, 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 המון פעמים על רקע דתי, זה באמת, התאמה דתית זה חשוב, זה, בן אדם לא ינה לגור במקום שהוא, שזה לא הצוויון שלו. הרבה פעמים שבן אדם מתאמץ לקנות בית שזה מעבר לתקציב שלו, ואתה אומר לו בסוף, אחי, עזוב, אתה הולך להרוג את עצמך, כאילו, אתה תיקח נכס יותר זול, או שתלך במקום אחר, כאילו, אתה בשביל להגיע לחלום של הנכס הספציפי, אז אתה הולך, נכנס לסיטואציה כלכלית קשה. גם בבקעת הירדן, לדוגמה, זו דוגמה ממש טובה, כי זה אחלה מקום, אבל אתה צריך להיות ג'אדה. כאילו, אם אתה עירוני כזה, ואם מפריע לך אבק, ומפריע לך חום, ומפריע לך זבובים... זה לא מתאים. לא בשבילך. אז אתה אומר, בעיקר על רקע באמת דתי, לא דתי, אמרת לאנשים, תוותרו, זה לא מתאים, או כלכלי, והפוך, נגיד אמרת למישהו, תקשיב, קצת פחות תבליט את זה, תדגיש את זה, כדי כן לעבור ועדה, כי הרגשתם שזה... עצה נכונה למשפחה שחיפשה? כן. כן? תספר איזה משהו בלי להזכיר שמועד. לא, באמת ככה ברמה של לעבור את הוועדה, כי ידעת שיהיה לו טוב, כי אתה מכיר. לא, לא בשביל למכור נטו, הוא מעביר עליך אחריות. אין פה אחריות פלילית. אני הרכז קהילה של החברה. אני אומר, יש הרבה פעמים, אני אגיד בצורה... זה הרבה פעמים יש אנשים שהם סופר קהילתיים והם לא מודעים לכך. עכשיו, בגלל שהם חיו בעיר והם חיו בסביבה כזאת גם של חיה ותן לחיות וכו', הם לא מודעים לדבר הזה שהם קהילתיים. עכשיו, בהמון המון מקרים אני ממש רואה את זה, כאילו זה שמע לכם מוזר שאני מחבר את זה, שיש זוגיות מאוד טובה ושיש לך איזה מעורבות מאוד גדולה בחינוך של הילדים, אתה בדרך כלל כתוצר לוואי תהיה מאוד קהילתי, כי זה נורא נורא משרת את הרצון שלך הפנימי הזה לחנך את הילדים שלך כמו שצריך. זה גם הרבה יותר קל. בדיוק. ושהרבה פעמים באים אנשים כאלה, שהם פשוט, הם גדלו בעיר כל החיים, הם לא מבינים מה זה קהילה, והם חושבים, מה עכשיו נראה לך, אני לא רוצה עכשיו איזה רשגת בצופים או איזה קומונר, תעזוב אותי, תשחרר אותי. אתה אומר, עזוב, זה בכלל לא הסיפור. אתה סתם מתרגש, בסוף יישוב קהילתי, הבחירה החופשית שלך והרצון שלך להיות שייך או לא שייך,
היא מוחלטת. אתה כאילו, יש לך איסור מוחלט להזיק, אבל להועיל זה בחירה שלך, שזה משהו, אני חושב שקורה כמעט בכל מרחב אנושי. יפה, אהבתי אתה. לא תזיק, אבל להועיל אתה רשאי לבחור. אתה רשאי, וכאילו, והרבה פעמים אני רואה שיש הרבה אנשים שהם לא מודעים לזה, שהם הכי סבבה, הם השכנים הכי טובים, הם הכי נחמדים, תמיד בקרפול הם יהיו ראשונים, אתה סופר קהילתי, אתה פשוט לא יודע. אז כששואלים אותך שאלות, אנשים הם נורא מפחדים, אם תגיד להם, לא, אני אעשה עם בלי, אני אעשה עם זה, אני אעשה... לא, תהיה כאילו, אתה פה כמו ברעיון עבודה, אתה לא יכול להגיע לרעיון עבודה הפוך, אתה ברעיון, כאילו, תקבל את זה בצורה... אבל זה נכון באמת, אנשים לא חושבים שהם חברותיים אולי, כמו שהם חברותיים, או שהם ייקחו את הילדים, כי גם ייקחו את שלהם, זה בסוף מזין אחד את השני, אז טוב, קודם כל אני שמחה שהייתי מתקבלת. זה התחלה טובה. אז עם זה פתחנו, ועם זה נסיים. נחמד ככה שיש פה כמה טיפים איך לעבור את זה, אבל אתם אומרים, בסוף, מי שלא רוצה אותי, זה כנראה, אני לא אמור לגור שם, נכון? לגמרי, יש לזה, לגמרי, חד משמעית. יש לזה עוגן, עם זה ככה נסיים ברצינות. אז תודה רבה שוב, היה זאב שהייתי מתי, ואנחנו נשמע בפרק הבא. אחלה. We'll be right back.